אמיר סיפר שאתה נתת לו אגרוף בהפסקה היום. דבר על הסוף. אז אתה תרביץ לכל אחד שידבר על אח שלך. סבתא שלי תמיד הייתה מספרת לנו עליהם, על אבו לילה. ואם הם היו מופיעים רק בפני ילדים מיוחדים. אני אשמור עליך. אנחנו נהיה חברים. רוצה להתמסר איתי? תחת שלנו! אסור שאף אחד ידע עליך. אף אחד אף פעם. איפה היית? עם חבר. מי זה החבר הזה שאתה כל הזמן מסתובב איתו? מה זה, הבאתם כלב? לא יכולה לספר עליו לאף אחד. מה, אתה גנוב? מי יאמין לי? אתה יודע איך אתה תופס משהו שאתה לא יכול לראות? אתה מוצא מישהו שכן יכול. רק ילדים קטנים מאמינים במפלצות.